מאוד מאוד נהניתי מהמסר שלו, אהבה תורה ולימוד תורה. אז הגמרא עכשיו תנסה להבין מה, איך נותן. יש פה מישהו שבקדימה, מצד שמאל, קוראים לו הראל כהן. היה אסור לו להפוך את הדר, למה? כי כל פעם שהוא רצה להפוך דר, זה היה מסתיר את החברותה של יהודה מאחור. אז הוא חזר על הסוגיה הזאת, זה מיליון פעם, לא יודע כמה, בסוף הצילומים הוא ידע אותה בעל פה. לא נתנשם מנך מסכת אבי, זה לא נתנשם מנך, לא בעלמה, עדין, ולא בעלמה, לא בעלמה.